אז תראה, יש לנו פה 5 טבעות מתכת קטנות ואיזשהו מכל. ב5 טבעות האלה יש לנו צבעים, יש לנו כחול, אדום, שחור, ירוק ולבן. אוקיי? אני רוצה עכשיו, בוא אני אהפוך אותם. גם לא, אני לא אהפוך אותם, אני אסתובב ואתה תבחר אחד מהם. אוקיי? תשים אותו בצד, כל השאר תהפוך. אוקיי? סבבה. אוקיי, שמת אחד בצד. עכשיו, מה שאנחנו נעשה זה שנזרוק את כל האחרים, נשים אותם כאן, בפנים. אוקיי? עכשיו, בעיקרון זה לא באמת משנה אם אני יודע איזה אחד זה האחרון, אבל זה לא משנה. אני רוצה לראות לך עכשיו עוד דבר. תראה, פה יש לנו איזשהו מקל מתכת, אוקיי? מקל מתכת שבעצם עובר דרך כל המרכז של הדברים האלה, אוקיי? עכשיו, אני הולך להראות לך משהו. בוא נסגור את כל אלה, אוקיי? נעביר את המקל מתכת דרך כולם, נעביר את זה כאן החוצה, ונתפוס אותם פה. הנה, בוא תתפוס את זה כאן. ואני רוצה לראות לך, לא, בדיוק כאן, ובוא אני רוצה להראות לך משהו מעניין. אתה ראית שהעברנו את זה דרך כולם, ואתה בחרת אחד, ואני לא יודע איזה בחרת, אבל אתה בחרת אחד מהם. אז אני רוצה לראות לך דבר מעניין. כולם נתפסו בעזרת החוט הזה שאתה מחזיק ביד. חוץ מאחד שפשוט לא יכול אלא לגלות שהוא מיוחד, והוא בורח החוצה. וזה הצבע שאתה בחרת, האדום. זוהי בריחת הדיסק. אתם יכולים לחזור על זה שוב ושוב מול כל מי שאתם רוצים. הסטינג של זה לוקח 1.5 שניות, וקסם מאוד מאוד מוצלח. תעבדו איתו, תשחקו איתו, זוהי בריחת הדיסק.